נשאר בשקיק אחד. מעשה בשקיק, שקוף, דקיק, שאף עם הרוח, בעד החלון הפתוח, ובדרך הכרם שכב לנוח. בא שקט, שקדן צהבב, זהבה ודפק. דפיק פק דפיק, מי כאן בשקיק? אין קול ואין עונה, קפץ ונכנס פנימה. בא אדמוני מר תמר, דפק על השקיק ואמר, דפיק פק דפיק, מי שם בשקיק? אני שקד שקדוני, ואתה מי? אני תמר תמרוני. אפשר להיכנס? בבקשה. קפץ ונכנס פנימה. בא חרוב דק ארוך, משקשק תוך תוך. דפיק פק דפיק, מי שם בשקיק? אני שקד שקדוני, אני תמר תמרוני. ואתה מי? אני חרוב חרובוני. אפשר להיכנס? בבקשה. קפץ ונכנס פנימה. הלכה ובאה גברת, תאנה גרגרת, והיא דופקת ואומרת, דפיק דפוק דפיק, מי שם בשקיק? אני שקד שקדוני, אני תמר תמרוני. אני חרוב חרובוני. ואתה מי? אני הגברת תאנה גרגרת. בבקשה. קפצה ונכנסה פנימה. הלכה ובאה בננה חומה, רעננה. דפיק פוק דפיק, מי שם בשקיק? אני שקד שקדוני, אני תמר תמרוני. אני חרוב חרובוני. אני הגברת תאנה גרגרת. ואתה מי? אני חננה רעננה. אפשר להיכנס? כן, אפשר. קפצה ונכנסה פנימה. בא תפוז אדור, מתגלגל כמו כדור. פיק פוק פיק, מי שם בשקיק? אני שקד שקדוני, אני תמר תמרוני. אני חרוב חרובוני. אני הגברת תאנה גרגרת. אני בננה רעננה. ואתה מי? אני תפוז הדור, אפשר להיכנס? בבקשה. קפץ ונכנס פנימה. מילא את כל השקיק. השכים בבוקר גיל יקד לברך את השקדיה בט"ו בשבט. הוא מצא את השקיק ואת כל המגדנות הוא הריק. חבר'ה, זה היה פשוט הצגה הכי טובה בעיר, בכפר. תודה רבה לכל המשתתפים הנהדרים שהופיעו בפניכם היום, וחג ט"ו בשבט שמח לכולם.